אגייב. עדיף לעשות את זה לבד, אגייב. שתף עכשיו את צעירי. פוסקו בתוך הרחבה, עדיין פוסקו מעביר את הכדור, הנה הביתה, והנה השאר של בני יהודה. אור ברוך, דקה אחת בתוך תוספת הזמן, פוסקו מתחיל את המהלך באגף שמאל, עובר יפה, מעביר את הכדור למרכז הרחבה, אור ברוך נמצא שם, מקרוב פנימה, שערו השני העונה של אור ברוך,